בסרטון הזה אני אסביר מה מקבל אדם הלומד בשיטת פלא. אני אתמקד בחמישה תחומים לפי פירמידת הצרכים של מאסלו. צרכים פיזיולוגיים, ביטחון, אהבה ושייכות, כבוד וערך עצמי ומימוש עצמי. אדם שמגיע לשעת שיחה בשיטת פלא מקבל שעה של שיחה קולחת סביב שולחן בגובה העיניים בנושא שמעניין אותו ולמטרה שהוא מתמקד בה. התלמיד מקבל ביטחון ביכולת שלו לדבר אנגלית עם מילים ברמה גבוהה, משפטים טובים ונינוחות לדבר עם כל אדם או בכל סיטואציה שבה הוא נפגש במסגרת העבודה או הנסיעות שלו. שייכות ואהבה ליכולת להיות פעיל בזירה הבינלאומית, בשפה האנגלית. כבוד וערך עצמי. האדם מגביר את הערך שלו ואת התגמול אליו הוא ראוי. וזאת הדרך הבטוחה למימוש עצמי ולהצלחה בכל תחום שהאדם רואה לנכון. פלא, פשוט לדבר אנגלית. אשמח להכיר אתכם לשעת של התנסות.